עדיין בעניין הזה, אנחנו עם אורן תמם, אחיו של משה תמם, זכרו לברכה. שלום לך. ערב טוב. אורן, כבר כמעט שלוש שנים אתם, משפחת תמם, עומדים בראש המאבק הזה נגד תיאטרון אלמידן, ואתם חוזרים ומדגישים כל הזמן, אין כאן עניין של ימין ושמאל, המאבק הזה באלמידן, זה מאבק על ערכים. אנחנו במאבק כבר 33 שנה מאז שאחי החייל משה תמם נחטף נכון. ונרצח כן. על ידי ערבים ישראלים מבאקה אל-גרבייה. אנחנו כבר שלוש שנים במאבק נגד אותם מחבלים ונגד תיאטרון אלמידן שהחליט לתת להם מחסניה בשלוש שנים האחרונות, ומסתבר שזה כבר בעשור האחרון שהתיאטרון הזה נותן מחסניה לפעילות הסתה ופעילות טרור, אכסניה למחבלים ואכסניה לרוצחים. כלומר, אתה אומר שההצגה הזאת, הזמן המקביל, זה רק חלק אחד מפעילות נוספת שלהם? התיאטרון הזה הוקם על ידי מדינת ישראל. Mm-hmm. מעולם, אותה עמותה שנקראת עמותת תלמידן, לא קוראה לעצמה תיאטרון ישראלי. היא קוראה לעצמה תיאטרון פלסטיני. היא מייצגת את הנרטיב הפלסטיני. אם היא מייצגת את הנרטיב הפלסטיני ומעלה הצגה, זמן המקביל, שזו הצגה שמאדירה את ראש של הרוצח של אחי, וליד דקה, מן ההיגיון הוא שיגייסו את הכספים מהרשות הפלסטינית וממקורות אחרים, לא על חשבון משלם המיסים. הם רוצים את חופש הדיבור, אין שום בעיה. במדינת ישראל יש חופש דיבור. הם רוצים להעלות הצגה, איזה הצגה שהם רוצים, בבקשה. Mm-hmm. לא על חשבון משלם ממיסים. אני רוצה להגיד לך, מאז שאנחנו עלינו על הנושא הזה עם תיאטרון אלמידן בשלוש שנים האחרונות, okay. עם חקירה מאוד מאומצת של המשפחה יחד עם ארגון אלמגור, אנחנו מצאנו ממצאים מאוד מאוד חמורים כנגד התיאטרון הזה. הממצאים האלה הועברו לרשויות הביטחון, mm-hmm. שכרגע נמצאים בחקירה מאוד מאוד אינטנסיבית. אני לא יכול להרחיב בנושא, אבל כשהחקירה הזאת תסתיים, ברור. התיאטרון הזה פשוט יתרסק ויתפרק. אורן, אבל אתה רואה שבינתיים התיאטרון הזה לא מוותר. הנה, השבוע הם גם עותרים ברוב חוצפתם לבגץ. קודם כל, אנחנו שמחים מאוד שהוא עתר לבגץ. אנחנו קודם כל פנינו לאלמגור שיפנה בשמנו, שאנחנו נהיה אחד המשיבים לעתירה הזאת, ואולי באמת סוף כל סוף בבגץ יתברר הפרצוף האמיתי של תיאטרון אלמידן. ברגע שיתברר את הפרצוף האמיתי שלו, הוא כבר יקפל את הזנב וכבר לא יהיה תיאטרון. הם מתעסקים פשוט בהסתה. היום הוגש כתב אישום כנגד ראאד סלאח. כן. אותו ראאד סלאח באותו תיאטרון לא פעם ולא פעמיים הופיע שם בפני קהל והסית כנגד מדינת ישראל, כנגד חיילי צה"ל, כנגד אושיות הדמוקרטיות של מדינת ישראל. והוא לא היחיד. התאכסנו שם עוד מחבלים נוספים וקיבלו שם במה. אז אנחנו קודם כל מאוד שמחים שהם עתרו כנגד משרד התרבות. ודרך אגב, אנחנו מאוד תומכים במירי רגב ובפעילות שלה ובהחלטה של היועץ המשפטי לממשלה. אין להם שום סיכוי בבגץ. הם עושים את זה כי פשוט אין להם שום ברירה. החמצן נגמר להם. אין להם כסף. התיאטרון הזה צריך להיסגר. מי שאלה את זמן המקביל ורוצה לעשות את זה על חשבון משלם המיסים, אנחנו, המשפחה, נמשיך את המלחמה הזאת. ואנחנו לא ניתן ולא נרפה עד שהתיאטרון הזה ייסגר. לא יכול להיות שהם יאדירו מחבלים רוצחים. וליד דקה צריך לנמק בכלא. אוקיי. אורן תמם, תודה רבה לך על הדברים. תודה. תודה רבה לכם.